שלום, היום אני אסביר איך להרכיב לה ושרשרת למסור ואיך למתוח את השרשרת ולעבודה נכונה, אוקיי? דבר ראשון, זה במקרה מסור חדש, אבל תמיד זה על אותו עיקרון. אנחנו מלבישים את השרשרת על הלאו, בודקים שעליו שהשרשרת נכנסת בלאו ונעה בחופשיות, אוקיי? מרכיבים את השרשרת על המסור ודואגים שפין המתיחה, זה פין המתיחה של הלאו, ייכנס לחור המתאים בלאו, אוקיי? כאן זה בורג המתיחה של השרשרת. זה בורג המתיחה, זה מזיז את פין המתיחה. אוקיי? אחרי שאנחנו מניחים את זה, ורואים שהנחנו כראוי את השרשרת, שסכיני החיתוך, זה סכין החיתוך של השרשרת, צריך להיות לכלפי החלק האחורי של המסור. בחלק התחתון של הלאו, כלפי החלק האחורי, אנחנו מרכיבים את מגן הלאו. מגן הלאו שומר שלא ייכנסו חוטים, ולא ייכנס לכלור, ומגן על השרשרת ועל המפעיל. מהדקים את זה טיפה, משחררים, ומותחים את השרשרת. מותחים את השרשרת במידה כזאת שהיא תזוז. מוודאים שהבלם לא תפוס, כמו פה, משחררים אחורה את הבלם, ובודקים שהשרשרת זזה. אחרי שהשרשרת זזה, בודקים שזה עובד כראוי, מותחים ובודקים שהיא חוזרת למקום שלה. מוודאים שהכל מודע כראוי, אפשר לחזק את השרשרת, נחזק את הלאו ואת השרשרת במידה כזאת שיהיה סגור, אבל לא סגור מדי. ואז בודקים שוב שהבלם עובד, משחררים, מחזירים בחזרה ויכולים לצאת לעבודה. למי שיש שם שאלות, יכול לפנות אלינו, להתקשר, להיכנס לאתר שלנו באינטרנט או לאתר יוטיוב שלנו. להתראות, ביי.